טוב, תודו שהדבר האחרון שחשבתם עליו הוא שספר הבישול החביב עליכם, זה שמונח קרוב על המדף במטבח, יכול להפוך להצגה. הצגה, שמעתם נכון. אז לאורחנו הבא זה קרה, והתוצאה היא מונולוגים מהקישקה. ההצגה הזאת רצה כבר שבועיים בתיאטרון היידישפיל, ומספרים לנו שהתיאבון של הקהל גדול. יוני אילת הוא הבמאי והשחקן בהצגה. יוני, שלום. שלום, שלום, ערב טוב. אז ככה זה קרה גם אצלך? הסתכלת על ספר, ומה קרה? אז קודם בוא נדבר על איזה ספר. כן, ספר בישול. ההשראה האמנותית, יש לה דרכים נסתרות. יש הרבה ספרים, רומנים, אני לא יודע, מחזורי שירה שהפכו להצגות. במקרה הזה ספר בישול הפך להצגה על הבמה. אני לפני שנה וחצי קיבלתי ליום הולדת פעמיים את הספר שמלץ שכתבו שמיל הולנד, שהוא שף וחוקר פולקלור יהודי מזרח אירופאי, ונילי אושרוב שהיא סאטיריקנית. קראתי בספר ויש בו הרבה יותר ממתכונים, יש בו גם הרבה קטעי חיים וכל מיני ככה נקודות מבט של כל מיני דמויות על אוכל אשכנזי, יהודי מזרח אירופאי, וחשבתי לעצמי שהדבר הזה ראוי לעלות על הבמה, וביידישפיל שאני נמנה על שחקניו כבר 8 שנים, הרימו את הכפפה. אז אתה מקבל את הספר, בוא נראה קטע קטן מהתוצאה של מה שקרה אחרי שקיבלתי את הספר והפכת אותו להצגה, ומיד נמשיך בשיחה. בשמחה. אני רוצה לרזות. גם אני לא אוהב את עצמי ככה. רוחלה ואני הכרנו בבני עקיבא. היא הייתה חתיכה של השבט, ולי בבית קראו פליגלה. עד שסוף סוף קיבלנו מכשיר טלפון ומישהו מהכיתה התקשר, אמא שלי צעקה בבית, פליגלה, רוצים אותך בטלפון. אז הכרחתי אותם להפסיק לקרוא לי ככה. היום אני מביט בראי, אני שואל את עצמי, פליגלה, אייך, לאן היא עפה? כל יום ראשון אני מתחיל דיאטה. לפעמים אני מחזיק מעמד גם שבוע שלם. רוחלה שתהיה בריאה, מכינה לי משהו מהעדשים ומסלרי, ואני גם מחרסם פריחיות באדיקות של חוזר בתשובה. אבל מה לעשות? ביום ראשון, אחרי 3 שעות של שחרית, מוסף, עליות, דרשות, כיבודים, ברגע שיוצאות הצלחות החד פעמיות, הלבנות, הפושטיות, ממטבחון בית הכנסת, מתמוטטות כמעט מפרוסות של קיגל, אז אני מתמוטט. יוני, נדמה לי שהדבר הראשון שהם מסתכלים עליך, אומרים, בחור צעיר, מה לא ולעניין הזה שבעיני רבים נתפס כסוג של גלותי, אוכל, ספר ביידיש? השפה בפני עצמה, כן, אני נשאל על זה רבות, ותמיד אני נשאל איך בעצם הגעתי ליידיש, והתשובה על זה היא שהיידיש הגיע אליי, אני רק נעניתי לה. זה מסע שהחל לפני 10 שנים, כאמור 8 שנים מתוכן אני בתיאטרון יידישפיל, אני הוצאתי דיסק ביידיש, עשיתי ככה, פעילות היידיש שלי רחבה רק השתתפות בהצגות תיאטרון היידישפיל, אבל אתה לא היחיד, כי הרבה גם חברים שמשתתפים איתך או נמצאים בצוות של ההצגה הזאת, הם חבר'ה צעירים. כל הצוות של ההצגה הזאת צעיר, אנחנו 8 שחקנים, 4 נגנים, כל מי שנגע בהצגה הזאת, החל מן הקוריאוגרפי, דרך התפאורן, מעצבות התלבושות וכדומה, המוזיקאי כמובן, כולנו בשנות ה-20 וה-30 שלנו, עם מחויבות מאוד עמוקה לתרבות היידיש, למסורת שלה, לכל הדברים היפים שהיא מביאה איתה, ושקצת נזנחו בארץ ולא קיבלו את הטיפול או את היחס הראוי. הן שפת היידיש והן מאכלי העדה האשכנזית, שלרוב אנחנו כן מכנים אותם משהו תפל, אפור, רוטט ולא טעים. ההצגה שלנו באה לתקן את העיוות הזה, את העיוות ההיסטורי הזה, שהוא בעצם קיים רק במדינת ישראל. תשמע, החזרה הזאת לשורשים, הנה אנחנו רואים את זה גם בתיאטרון היידי, יש לא מעט גם חבר'ה מזרחים, רואים את זה בעיקר בתיאטרון המרוקאי, אני לא יודע אם יצא לך לראות גם שם חזרה של חבר'ה צעירים. הרצון הזה לחזור לשורשים מקבל יותר ויותר ביטוי בענפים השונים של האומנות בשנים האחרונות. נכון, אמר מי שאמר, נדמה לי שזה היה יצחק שדה, יגאל אלון, לא מתחייב כרגע, אבל שאדם שאין לו עבר, אז אין לו גם הווה, ועתידו לוט בערפל. יפה. הסקרנות הזאת לגבי מניין באנו, כן? האנשים שהקימו את המדינה אמרו, אוקיי, מהתנ"ך אל הפלמ"ח, אבל באמצע, למשל, בכל הנוגע לתרבות יידיש, זו תרבות מפוארת של למעלה מ1000 שנה, של ספרות, של מחזאות, של שירה,
ושחבל מאוד לוותר עליה, וכמי שהציץ ונפגע, אני יכול רק להצטער לגבי כאלה שמפנים לזה עורף. זה דבר שראוי וטוב וכדאי להתחבר אליו. מונולוגים מהקישקע. תודה רבה לך שבאת אלינו, יוני אילת. תודה לך. תודה. ערב טוב.